חבריה, ראיתי עכשיו טרנד כזה שמכינים תבנית של פרינגלס ושוקולד ביחד. אז אמרתי, נו מה, אני לא אעשה, יש לי ברירה? אכילה רגשית ככה לפני פסח, מה קרה? אז בואו נכין פרינגלס שוקולד. ובשביל זה נצטרך פרינגלס ושוקולד, איזו הפתעה יא רבינן. עכשיו נשבור כמה תבניות שוקולד ככה בכיף שלי לתוך קערה. אני הבאתי איזה 3 חפיסות שוקולד כי צריך למלא את כל זה. יופי, ואני עכשיו מוסיף לי פה קצת חלב. מעט מאוד, מספיק. ואת זה אני לוקח למיקרו שימאס לי שם. תשרף. וואו, איזה חתיך עם שיער שופע. יופי, נגמר, ככה יצא, נראה כמו טעות. ועכשיו מה שעושים, פותחים את הפרינגלס, שופכים את כל השוקולד לתוך החפיסה. וואו. לגרד הכל, בבקשה. וככה זה נראה, וואו, גועל נפש. ועכשיו אני סוגר ושם את זה במקביל לאיזה שעתיים. ועכשיו ממתינים. יופי, זה קפה, עכשיו בוא נוציא את זה. היי, זה, לא בפראות, הלו. טוב, אני קורא קצת החבילה. טוב, הצלחתי להוציא את זה, וואו, תראו איך זה נראה איך. הייתי צריך להוסיף פה עוד שוקולד, מה אני אעשה? אני שם כפפות כי כולי שוקולד, ועכשיו בוא נחתוך, נראה איך זה יצא. וואלה, נראה טוב, איזה תותח אני, אללה. וואו. בוא נדם, בבקשה. וואו, קצת סכרת הרעיון, אבל טעים אימא'לה. מקסים, מקסים, קונדיטו. טוב, אני הולך לאכול איתך רג'ל, זה ביי.